כשהוא מביא כל כך הרבה אופן. אני אעשה איכשהו גם את זה. אני שואל אותך, נראה לי שקראת הרבה קסטנדה. למה קסטנדה? כל העניין הזה, שאתה לא בטוח שיהיה אחרי זה או משהו. התחלת ללוץ כל מיני קוצי הזיה או משהו? חמציצים. חמציצי הזיה. הנה, הבנקיסטים שהרביצו לנו אחרי זה מתחילים להגיע. במיוחד לך, אני תמשיך לצלם ולעצבן אותם. כן, אני מרוב חושש מזה. לא נראה לי שהם יגיבו לזה טוב. אני במקומך הייתי מתחיל ממש לדאוג.